לשם כבוד של אוניברסיטת בר אילן. קבלו בבקשה את מנחת הטקס, העיתונאית ומגישת הטלוויזיה, הילה קורח. אז ערב טוב וברוכים הבאים לטקס הענקת תוארי דוקטור לשם כבוד של אוניברסיטת בר אילן לשנת תשפ"א. כי בכל שנה בוחרת האוניברסיטה לכבד ולהוקיר אנשים וארגונים מעוררי השראה ומעניקה להם תואר דוקטור לשם כבוד באחד מאירועי השיא לפעילותה. השנה החולפת הייתה מאתגרת במיוחד עם התפרצותה של מגפת הקורונה, התגובה וההסתגלות המהירה של האוניברסיטה למצב החדש לצד ההירתמות חוצת הקמפוס בניהולו של פורום קורונה למציאת פתרונות שונים להתמודדות עם המגפה, סייעה לאוניברסיטה לצלוח את התקופה המאתגרת ולשמור על רציפות הלמידה והמחקר. ובדיוק כשהיה נדמה שהמשבר הזה מאחורינו, החל סבב לחימה נוסף מול חמאס בעזה, הפרות סדר, מתיחות גואה בכל רחבי הארץ. בין שלל עיסוקי האוניברסיטת בר אילן, שותפה עם קרן מנומדין בקונגרס הישראלי, מיזם חברתי שמקיים הידברות בין נציגי כל המגזרים בחברה הישראלית, כדי לבנות הסכמות ולסייע בהתמודדות עם הזהות של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. מהמקום הזה, אנחנו רוצים לשאת מסר של פיוס וסובלנות לכולם, ושאיפה לשוב במהרה לימים רגועים ושלווים יותר לכולנו. אז אנחנו גאים ונרגשים הערב הזה לחלוק כבוד מיוחד לשמונה נבחרים, אנשים חדורי שליחות ועטורי הישגים, שבפעילותם מבטאים את הערכים החשובים המייצגים את רוחה של אוניברסיטת בר אילן. ערכי מצוינות, התמדה וחדשנות, המשולבים תמיד במוסריות, במסורת ובמחשבה על הזולת. במעמד הזה אנחנו מבטאים הוקרה עמוקה לקבוצה של אנשי חזון ועשייה שהשפיעו כל אחד בדרכו הייחודית על מדינת ישראל, על העם היהודי ועל העולם כולו. נמצאים איתנו הערב אורחים נכבדים מהארץ ומהעולם, חלקם איתנו כאן באולפן, חלקם בשידור ישיר מהזום, חברי חבר הנאמנים, תורמים, סגל האוניברסיטה, סטודנטים ובוגרי האוניברסיטה, אורחים ובני משפחותיהם, ידידי האוניברסיטה, וכמובן מקבלי התואר ובני משפחותיהם. קהל שמייצג את קשת הזהויות של החברה הישראלית ואת יהדות התפוצות על כל גווניה, כפי שמתקיים ומאוד מאפיין את אוניברסיטת בר אילן. הערב הזה אנחנו אומרים תודה לידידינו, לתורמנו, לחברי חבר הנאמנים של האוניברסיטה שעמדו ועומדים לצידה בכל שנה, כל השנה. אז כדי להפגין את הערכתנו אליכם, הקלטנו שיר מיוחד, שיר שנכתב והולחן על ידי דן רייכל, מקבל הערב בעצמו את התואר המיוחד, ומבוצע בידי אנשי הסגל האקדמי והמנהלי והסטודנטים מהאוניברסיטה.
דן, יש לך פה חומר אנושי לפרויקט הבא. אז תודה רבה לכל מי שהשתתף במחווה המיוחדת הזו, ועכשיו אנחנו נעבור לשמוע פרק תהילים מפיו של רב הקמפוס, הרב שלמה שפר. בבקשה. מתוך שבח ותודה לקדוש ברוך הוא על החסדים, הניסים והטוב שגמל איתנו בשנה האחרונה, גם ביציאה ממגפת הקורונה וגם בימי המלחמה במבצע שומר החומות, אפתח בתפילה מתוך ספר תהילים, פרק קוף. מזמור לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ. עבדו את אדוני בשמחה, בואו לפניו ברננה. דעו כי אדוני הוא אלוקים, הוא עשנו ולא אנחנו, עמו וצאן מרעיתו. בואו שעריו בתודה, חצרותיו בתהילה, הודו לו, ברכו שמו, כי טוב אדוני לעולם חסדו, ועד דור ודור אמונתו. שיר למעלות, אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי. עזרי מעם אדוני עושה שמיים וארץ. אל ייתן למוט רגליך, אל ינום שומריך. הנה לא ינום ולא ישן שומר ישראל. אדוני שומריך, אדוני צילך על יד ימיניך. יומם השמש לא יקקה וירח בלילה. אדוני ישמורך מכל רע, ישמור את נפשך. אדוני ישמור צאתך ובואך, מעתה ועד עולם. ואסיים בתקווה לשלום בעם ישראל ובעולם כולו, מתוך דברי חז"ל בפרקי אבות. רבן שמעון בן גמליאל אומר, על שלושה דברים העולם עומד: על הדין ועל האמת ועל השלום, שנאמר, אמת ומשפט שלום שפטו בשעריכם. הלל ושמאי קיבלו מהם. הלל אומר, הווה מתלמידיו של אהרון, אוהב שלום ורודף שלום, אוהב את הבריות ומקרבן לתורה. תודה רבה לרב שלמה שפר, וכעת אני מתכבדת להזמין אל הבמה את נשיא אוניברסיטת בר אילן, הפרופסור אריה צבן, לשאת דברי ברכה. בבקשה. חברי הנהלת האוניברסיטה, חבר הנאמנים, מועצת הנאמנים, חברי סגל האקדמי ומנהלי, ידידים ועמיתים לדרך, ואתם מקבלי תואר דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד. אוניברסיטת בר אילן מתכבדת להוקיר היום את פועלם של שמונה אנשי חזון, מעוררי השראה ומשני מציאות, שמצטרפים למשפחה הרחבה של בר אילן כמקבלי תואר דוקטור לשם כבוד. הטקס הזה מתרחש בעיצומה של אחת השנים המורכבות שידעה מדינת ישראל בעשורים האחרונים. שנה שבה עברנו ממערכה בריאותית חסרת תקדים למערכה ביטחונית, לאומית וחברתית. בימים שבהם החברה הישראלית עוד מנתחת את השפעותיה המורכבות של השנה המאתגרת שעברנו, מעניק לנו האירוע הזה שעה חשובה של אחדות, שעה של חיבור למקורות החוסן שמייחדים אותנו כעם, אותו חוסן ששורשיו תמונים עמוק במקורותינו. על שני סוגי מרגלים נשמע בפרשת השבוע. המרגלים ששלח משה שלא הצליחו במשימתם, והמרגלים ששלח יהושע בן נון שבעקבות פעילותם נכנס עם ישראל לארץ. אחד ההבדלים שמצאנו הוא שהמרגלים של משה מוזכרים בשמותם, שכן הם היו גאים בעצם בחירתם לתפקיד, בעוד שהמרגלים של יהושע לא נזכרו בשמותם, כי המטרה הייתה חשובה להם ולא הכבוד העצמי שלהם. מכובדיי, אני עומד מולכם היום ומביט במקבלי התארים שאיתנו, המרגלים של יהושע בן נון. לצערנו,
לא כולם איתנו פה בחדר, חלק נמצאים במרחב הווירטואלי. אבל לנגד עיניי אני רואה את נציגיה המובהקים של אנושות חזקה ויוצרת, אנשים שהרחיבו את לב העם בבשורות טובות, בעשייה לשמה, למען מטרה נעלה, ותרמו בצורה נדירה ומרגשת לחוסננו כחברה, כמדינה וכעם. כי החוסן הלאומי, כוח המגן של עמנו, לא מורכב רק ממטוסים וממודיעין, הוא אינו מסתכם רק בסוללות של כיפת ברזל. החוסן הלאומי הוא גם החוסן החברתי. אותו מבצרים אנשים כמו חיים טייב, שהוביל וקידם פילנטרופיה אסטרטגית כזו המשלבת אימפקט חברתי עם שינוי מערכתי בישראל ובמקומות אחרים מוחלשים בעולם. גם חדשנות, טיפוח המדע וחתירה מתמדת לשיפור פני האנושות, גם אלו מרכיבים חשובים בביסוס החוסן הלאומי. נזכיר פה את פרופסור מייקל סטנלי ויטינגהם, זוכה פרס נובל לשנת 2019, ידידינו שתרם רבות בשדות אלו באמצעות תגליות שהובילו לו לפיתוחן של סוללות הליטיום הניתנות, מקור אנרגיה ירוק הנמצא בשימוש שכיח ביותר בעולם, עולם ששואף לקיימות אנרגטית. הברונית הייל מריצ'מונד, שמונתה לאישה הראשונה שכיהנה כנשיאת בית המשפט העליון באנגליה, ובכך הזכירה לנו שהחתירה לשוויון, יצירת הזדמנויות לכל חלקי החברה, הם חלק בלתי נפרד מהביטחון הלאומי שלנו. וכך גם היצירה והתרבות והרוח, כי כולנו זוכרים את הפעם הראשונה שבה ראינו סרט ששינה את חיינו, או רגע ששמענו לראשונה שיר שריגש אותנו עד דמעות. אין הרבה שזכו לפרוט ככה הלבבות רבים, כמו יקירנו עידן רייכל, ואין הרבה מפיקים שזכו להפיק עשרות סרטים מרגשים, כולל לא פחות משישה סרטים זוכה אוסקר, כפי שעשה המפיק ארתור כהן. עידן וארתור הצליחו כל אחד בדרכו לחבר אותנו ליצירה מאחדת ולרשום דפים מעוררי כבוד בסיפור היהודי. הסיפור הזה נרקם ומתפתח בין היתר הודות לאנשים שפועלים לחיזוק הזהות שלנו ולפתיחת שערים של כבוד וסובלנות לכלל גווני החברה הישראלית, מתוך חיבור אישי של כל יהודי למורשתו ומסורתו. כך עושה בהצלחה מרשימה ארגון רבני צוהר בראשות הרב דוד סתיו, ארגון התנדבותי שלוקחים בו חלק למעלה מ-1,000 רבנים ורבניות, אנשי חינוך ונשות חינוך הפועלים למען הגשת שירותי הדת לחיזוק האחדות בחברה הישראלית. ולצד כל אלו אנחנו זוכרים שלא ניתן לחזק את החוסן הלאומי ללא שמירה על החיים עצמם, על הביטחון האישי, הלאומי, הבריאותי. המוסד הישראלי הגיע בשנים האחרונות לשורה של הישגים מופלאים בשמירה על ביטחון ישראל ובקידום הסכמי השלום בין ישראל לעולם הערבי. מי שהוביל את הארגון בתקופה זו בשילוב של תעוזה, נחישות ויצירתיות הוא ידידנו יוסי כהן. אנחנו מבקשים להודות לו בשם מדינת ישראל והעם היהודי כולו. בשנה האחרונה פעל המוסד גם כדי לסייע במאמץ הלאומי לבלימת מגפת הקורונה, אותה מגפה שניצחנו במידה רבה הודות לעשייתו של דוקטור טל זקס, המנהל הרפואי של חברת מודרנה. טל היה ממובילי פיתוח החיסון שהחזיר אותנו לשגרת חיים, הביא גאולה למיליארדי אנשים בכל קצות תבל, וגאווה גדולה ומיוחדת לעם היושב בציון. עיתון גלובס ערך ערב שבועות פרויקט שנקרא אוצר המילים, ביקש מאנשים לתת מילה אחת, מילה משפיעה שהשפיעה עליהם. דוקטור טל זקס בחר במילה אחת, תקווה. הוא נימק את זה במשפט שתקווה משלבת בין השאיפה הבסיסית והכלל אנושית לעתיד טוב יותר, לבין הניגון הציוני הייחודי שהיא מעוררת מעצם היותה הבסיס של ההמנון הלאומי. אך הגדיר דוקטור זקס את אחד מעמודי התווך החשובים מכולם בבניית חוסן לאומי של מדינת ישראל והעם היהודי, התקווה.
היכולת לחלום, לבנות, ליצור, לייצר הזדמנויות חדשות ובשורות טובות. ואתם, מקבלי התואר, מחברים אותנו, כל אחד בדרכו, לאנושות מתפתחת, יוצרת, מחדשת. כל אחד מכם מעשיר את חוסננו בשורה של תקוות חדשות. אין ספור קווי חלוקה חוצים את אוכלוסיית ישראל לציבורים ולמגזרים שמהווים ביחד פסיפס של החברה האנושית, חברה הטרוגנית מאוד המורכבת מילידי הארץ, מעולים חדשים שהגיעו ממאה ארצות וממאה תרבויות שונות. חברה שבה חיים יחדיו יחיו לעד יהודים, נוצרים, מוסלמים, דתיים וחילוניים, תושבי המרכז, תושבי הפריפריה. אין ייצוג יותר שלם למגוון הזה מאשר מסדרונות ומדשאות אוניברסיטת בר אילן. עולמנו המשתנה תדיר בקצב מסחרר מחייב אותנו להתמודד עם האתגרים החדשים בכל המרחב האקדמי והמדעי בו אנו חפצים להוביל ולהשפיע. בשנה החולפת הזכרנו לכולנו שעם הכוחות המעולים שיש לנו כאן, אנשי הסגל, האקדמיה, המנהלי, אנשי הציבור, בארץ, בעולם, התורמים, יש לנו את הכלים, היכולת והאנרגיות הנחוצות להצליח במשימות השונות שהמציאות הציבה בפנינו. שלחנו ניסוי לחלל, הובלנו בתחום האנרגיה המתחדשת, בתחום הבינה המלאכותית. אנחנו מקימים פרויקט לאומי לריצוף הגנום האנושי שיתרום רבות לבריאות הציבור, ופרויקט שפה לייחוד העם היהודי, והרשימה עוד ארוכה. בדרכים אלו אנו מגשימים את הציפיות שנשיאה הראשון של אוניברסיטת בר אילן, פרופסור פנחס חורגין, כפי שכתב בזמנו לדוד בן גוריון, שיהיה זה מוסד אשר ברבות הימים יתרום תרומה נשגבה להתפתחות הרוחנית, התרבותית והמדעית של המדינה וחוסן נפש ומתינו בתפוצות. זה המקום להודות לכם, ידידי האוניברסיטה, שותפים לקהילת בר אילן, שעשייתכם אפשרה לנו לצלוח את השנה התאונה הזאת ולצאת ממנה חזקים ומאוחדים יותר. לכם, מקבלי התארים, אני מבקש שוב להודות ולצרף ברכה מיוחדת לבני המשפחות. הם שותפים מלאים ומסורים בהישג המרשים שלכם, ובעיקר בדרך ארוכה שסללתם. לעתים נדירות זוכה אדם לפגוש בצורה כל כך מרגשת עוד בחייו, בהשפעתם האדירה של מעשיו. אתם זכיתם בכך, אין ראויים מכם, ואין גאים מאיתנו על הזכות להתברך בכם ולצרף אתכם לקהילת בר אילן. היו ברוכים, המשך דרך צלחה לכולם. תודה רבה. תודה רבה לכבוד נשיא האוניברסיטה, וכעת אני מתכבדת להזמין אל הבמה את רקטור האוניברסיטה, הפרופסור אמנון אלבק, לדברי ברכה והסמכה של מקבלי תוארי הדוקטור לשם כבוד. ערב טוב לכולם. אחרי שראינו את הסרט עם השיר, אני שוקל לסוות מקצוע להצטרף לפרויקט של עידן רייכל, אבל בינתיים אני עוד כאן. אז ערב טוב לכולם. לאחר למעלה משנה של חיים בעולם שונה ומשונה, בצל הקורונה, ולאחר עוד סבב של לחימה עם אויבינו, אנו נרגשים ושמחים להיפגש היום פנים אל פנים בטקס הענקת דוקטור לשם כבוד. אוניברסיטת בר אילן, ככל האוניברסיטאות, מתמקדת במצוינות במחקר והוראה. אנו מעניקים תואר ראשון בעיקר על לימוד, רכישת ידע, תואר שני על עוד ידע, קצת טעימה מחקרית, ותואר שלישי, דוקטורט, על מחקר מעמיק ומשמעותי, יצירת ידע חדש. אך מהו דוקטורט לשם כבוד? הקלה והחתנים שלנו לא עמדו בספי קבלה, לא נבחנו, לא כתבו עבודת מחקר שתזכה אותם בתואר. אז מה כן? למה הם דוקטורים לשם כבוד? אוניברסיטת בר אילן חרתה על דגלה מיום הקמתה את היציאה ממגדל השן, את המעורבות בקהילה, את התרומה לחברה. כך הקמנו את השלוחות האקדמיות הראשונות בפריפריה, וכך הקמנו לפני עשור את הפקולטה לרפואה דווקא בגליל.
אנו מפעילים קליניקות לפסיכולוגיה, עבודה סוציאלית, משפטים, אופטומטריה לטובת הקהילה. ואנו מקיימים תוכניות לימודים ייחודיות עבור סטודנטים עם צרכים מיוחדים. בדיוק משום כך, אנו מעניקים היום תואר דוקטור לשם כבוד לשבעה אנשים וארגון אחד, שדרכם היא דרכה של האוניברסיטה. אנשים שאומנם לא כתבו מבחנים בכיתה, אך עמדו במבחן העשייה למען החברה במגוון רחב מאוד של תחומים. לא יום ולא יומיים, שנים של התמדה בהפצת אור במדע ובמשפט, בביטחון ובאמנות, בקידום החלשים בחברה ובהנגשת היהדות בדרכי נועם. אנשים שהעשייה היא דרך חיים עבורם, אנשים המהווים דוגמה אישית ומשמשים מודל לחיקוי. על כך הם רואים להערכה רבה, לתואר הנכבד ביותר, דוקטור לשם כבוד. חשיבותה של עשייה עקבית לטובת הכלל באה לידי ביטוי בפרשת השבוע שעבר. הנשיא דיבר על הפרשה הקרובה, אני מזכיר את הפרשה שעברה, פרשת בעלותך שקראנו אתמול. לאחר חגיגת חנוכת המשכן, מצווה אהרון הכהן להדליק את הנרות במנורת המקדש. רש"י, הפרשן הגדול, מסביר את הסמיכות לחנוכת המשכן כמסר לאהרון הכהן, שלך גדולה משלהם, שאתה מדליק את הנרות. מיד עולה וצפה השאלה, ומה בכך? למה הדלקת הנרות עולה על תרומת הנשיאים לחנוכת המשכן? אחד ההסברים היפים הוא שחנוכת המשכן היא אירוע אקסטטי, חד פעמי, רגע של סי. בעוד שהדלקת הנרות היא פעילות שגרתית החוזרת על עצמה יום אחר יום, שנה אחר שנה. קל להגיע להתלהבות קצרת מועד, אך הרבה יותר מאתגר להתמיד, לשמור על הקבוע שלא ידעך ויהפוך לשגרה מעיקה. נראה לי שגם לא במקרה נבחרה דווקא מנורת המאור. האור עובר מרחקים עצומים והוא משרת את הרבים ללא שום הגבלה. הנשיא ואנוכי יכולים להתבונן בנר, הדוקטורים לשם כבוד כאן יכולים להצטרף אלינו ואורו של הנר לא יתעמם. כך גם שאר האורחים שכאן ואפילו יושבים בבית יזונו עיניהם בנר ואינו חסר. כאלה הם המכובדים שלנו הערב. אנו מאתרים אותם לא על אירוע חד פעמי, הישג של סיריגי, אלא דווקא על התמדה לאורך שנים בעשייה ייחודית לכל אחת ואחד מהם, בהפצת אור לטובת הציבור כולו. קלט וחתני התואר, יותר משתתברכו אתם בתואר החדש, מתברכים אנו בכם, גאים בכם ומודים לכם על הצטרפותכם למשפחת בר אילן. אני מאחל לכם כמעט כמעט דוקטורים לשם כבוד, שתמשיכו בפועלכם הברוך. גם אם הוא לפעמים שוטף ושגרתי ואפור, והוא בדרך כלל ממש לא כזה. שתמשיכו לתרום לחברה ולהפיץ כל אחד את האור הייחודי שלו. תודה רבה ומזל טוב לכולכם. אדוני הנשיא, בשם הסנאט וחבר הנאמנים, הריני מציג בפניך את מקבלי תואר דוקטור לשם כבוד מאת אוניברסיטת בר אילן לשנת תשפ"א. ברנדה מרג'ורי הייל, הברונית הייל מריצ'מונד, פרופסור מייקל סטיינלי ויטינגהם, דוקטור טל זקס, מר יוסי כהן, הרב דוד סתיו, ארגון רבני צוהר, מר ארתור כהן, מר חיים טייב ומר עידן רייכל. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור אמנון אלבק, וכעת לטקס האיתור. 8 מאותרים נבחרו השנה לקבל את התואר דוקטור לשם כבוד על תרומתם לחברה הישראלית ולעולם כולו. השנה החלטנו עקב המצב ובהתאם לנסיבות להתאים את פורמט הטקס המסורתי. המאותרים חולקו לשתי קבוצות של 4 מאותרים. מיד אקרא אל הבמה, בזה אחר זה, את 4 המאותרים מהקבוצה הראשונה. כל מקבל תואר ילווה במאתרים מקרב חברי חבר הנאמנים ותורמי האוניברסיטה שיאתרו אותו מעל במה זו. המאותרים אשר אותרו בחול יוצגו על גבי המסכים בטקס שצולם מראש. לכל מאותר ומאותרת יוקרא טקסט מיוחד המתאר בקצרה את פועלו ברוח הדברים הכתובים במגילה הרשמית של התואר.
נתחיל עם המאותרת הראשונה. אוניברסיטת בר אילן גאה להעניק את התואר דוקטור לשם כבוד לברנדה מרג'ורי הייל, הברונית הייל מריצ'מונד. ברנדה מרג'ורי הייל, ברונס הייל אוף ריצ'מונד, born in 1945 in Leeds, ברנס הייל is a trailblazer and a champion of law, human rights and women's rights. As the former president of the Supreme Court of the United Kingdom, she has for decades studying, teaching and shaping the law. Ernest Hale graduated top of her class in Cambridge, where she was one of only 6 women studying alongside more than 100 men. She divided her career between academia and public service, rising in the ranks and reaching the position of President of the Supreme Court of the UK. Therefore, Brenda Hale, Baroness Hale of Richmond, is bestowed with this Doctor Honoris Causa in recognition of her distinguished career and bold vision, her outstanding efforts on behalf of women and minorities, and her dedication to the protection of democracy and human rights. Together we will watch a short film of the Doctor Honoris Causa ceremony filmed in London a week ago. The degree was conferred upon Baroness Hale of Richmond by Romy Tager, QC, David Bradle, Dr. David Dangul, and Sir Bernard Rix. The President and the Rector of Bar Ilan University, by the powers vested in us by the University Senate and the Board of Trustees, hereby confer the degree of Doctor of Philosophy, Honoris Causa, upon the Right Honourable Baroness Hale of Richmond, DBE. Bar Ilan University bestows this honorary doctorate in recognition of your distinguished career and your bold vision, your outstanding efforts on behalf of women, minorities, and to secure elevated rights for all citizens, and your dedication to the protection of democracy and basic human rights. In light of these accomplishments, we, the undersigned, are pleased to confer upon you the degree of Honorary Doctor of Philosophy. I have always had the hugest admiration for Israel and the people whom I have met there. I have visited the country, I think, on at least 6 occasions. And there I learned so much about the understanding of the law and the respect for the law and the deep intellectual tradition which there is in Israel of respect for the law, along with some very challenging circumstances which required some extremely brave decisions on occasions. So much of beauty to love in the country. I wish I had ever been able to visit Bar Ilan University in person, but sadly that has not yet proved possible. But I did visit it virtually for the conference which Ruth organised. So thank you again, very much indeed. Thank you all. I am honoured to declare Brenda Hale, Baroness Hale of Richmond, Doctor Honoris Causa from Bar Ilan University, Israel. אוניברסיטת בר אילן גאה להעניק את התואר דוקטור לשם כבוד לפרופסור מייקל סטנלי ויטינגהם. Professor Michael Stanley Whittingham is a British-American chemist. He is currently a professor of chemistry and director of both the Institute of Materials Research and the Materials Science and Engineering Program at Binghamton University, State University of New York. He also serves as a director of the Northeastern Center of Chemical Energy Storage of the U.S. Department of Energy at Binghamton. Professor Whittingham is a key figure in the history of the development of lithium-ion batteries, which now are used in everything from mobile phones to electric vehicles. He discovered the intercalation electrodes in the 1970s and invented the first rechargeable lithium-ion battery. His work on lithium-ion batteries laid the foundation for later developments. For these reasons, he is called the founding father of lithium-ion batteries.
Professor Whittingham was awarded the Nobel Prize in Chemistry in 2019 alongside Akira Yoshino and John B. Goodenough. Together, we will watch his Doctor Honoris Causa ceremony as filmed in New York a week ago. Professor Whittingham's Doctor Honoris Causa was conferred by Michael Yeselson, Jane Stern Lebel, and Ingeborg Rennert. Bar-Ilan University. The president and the rector of Bar-Ilan University, by the powers vested in us by the University Senate and the Board of Trustees, hereby confer the degree of Doctor of Philosophy, honoris causa, upon Professor Michael Stanley Whittingham. Bar-Ilan University bestows this honorary doctorate in recognition of your extraordinary contributions to energy storage and electromobility, your key role in the development of lithium-ion batteries, your innovation to develop much-needed alternative, sustainable energy technologies, and the everlasting positive legacy you leave for a healthier environment. In light of these accomplishments, we, the undersigned, are honored to confer upon you the degree of Honorary Doctor of Philosophy, dated Sunday, 19C15781, 30th May, 2021, Professor Arya Saban, President, Professor Amnon Albeck, Rector. Thank you very much for this great honor, and I thank the President of the University, and I thank in particular Dawn Arbach, who I've known for many decades. We've worked together, we've met around the world, but not yet in Israel. I hope to come to Israel shortly. This is a great time for scientists. There are many world challenges for us to address. One of these is climate change, and we can't do it alone. Neither I can do it, nor he can do it. We have to all work together. We have to work across countries, across all the boundaries. And let me finish by saying we couldn't do that without the help of our wives, who help us through the tough times, who bear with us when we come to celebrations like this and when we're not home and on the road. So thank you very much again for this great honor. I am honored to declare Professor Michael Stanley Whittingham, Doctor Honoris Causa from Bar-Ilan University, Israel. אוניברסיטת בר אילן גאה להעניק את התואר דוקטור לשם כבוד לדוקטור טל זקס. טל זקס נולד וגדל בחיפה, הוא למד רפואה באוניברסיטת בן גוריון בנגב ובעל שני תארים, דוקטור לפילוסופיה ודוקטור לרפואה. כשסיים את לימודי הרפואה באוניברסיטת בן גוריון, שאיפתו הייתה להיות אונקולוג ילדים. במקביל לתפקידו כרופא, עשה זקס דוקטורט מחקרי במכון הלאומי לסרטן בארצות הברית, בהנחייתו של פרופסור סטיב רוזנברג מחלוצי תחום האימונותרפיה. הוא שב להתמחות באוניברסיטת פנסילבניה, בה הוא מכהן כיום כפרופסור חבר, וכשסיים התמחותו הבין שהתרגום של המדע לרפואה מתקיים למעשה בתעשייה, וכיוון לשם יעודו. כך הגיע לחברת סנופי, שם מונה לסגן נשיא בכיר וראש תחום האונקולוגיה. החל משנת 2016 הוא מכהן כמנהל רפואי של חברת הביוטק מודרנה. חברת מודרנה היא מחלוצות פיתוח החיסון לנגיף הקורונה, המבוסס על טכנולוגיית ה-RNA, שהיווה פריצת דרך עולמית, סייע ומסייע למדינות העולם בהתמודדות עם הנגיף. אוניברסיטת בר אילן גאה להעניק את התואר לישראלי הבכיר אשר היה שותף מלא להובלה ולפיתוח של החיסון. בו הוא נצפה יחד בצילום טקס האיתור של הדוקטור טל זקס, יחד עם המאתרים גדעון המבורגר, הרבה עדה זבידוב ושלמה זוהר, בעת ביקורו בקמפוס בר אילן לפני כחודש. The president and the rector of Bar Ilan University, by the power vested in us by the University Senate and the Board of Trustees, hereby confer the degree of Doctor of Philosophy, honoris causa, upon Dr. Tal Zaks. Bar-Ilan University bestows this honorary doctorate in recognition of your tremendous contribution to global health during the COVID-19 pandemic, in admiration of your clear sense of integrity and humility,
and in appreciation of the life-saving work of Moderna, which has brought health and hope to humanity worldwide. אני ממש נרגש ומודה לאוניברסיטת בר אילן על הכבוד הזה שהם העניקו לי. אני רואה בזה כבוד לא אישי, אלא בעצם הוקרה לצוות שעומד מאחורי ההישג הזה במודרנה. ומבחינתי האישית, אני רק רוצה לציין שהפרס הזה מהאוניברסיטה הייחודית הזאת מאוד נוגע לליבי, משום שכל חיי המקצועיים חתרתי למצוא את הדרך הכי טובה להביא ליישום התקדמות המדע לרפואה, ואני רואה במוסד הזה מקום שבו היישום הזה נעשה יום-יום, אבל נעשה מתוך תובנות וייחודיות ציונית שמאוד חשובה לי. המון תודה. תודה לכם. אני גאה להכריז בזאת על דוקטור טל זקס, דוקטור לשם כבוד מטעם אוניברסיטת בר אילן. אוניברסיטת בר אילן גאה להעניק את התואר דוקטור לשם כבוד למר יוסי כהן. יוסף יוסי מאיר כהן הוא ראש המוסד למודיעין ולתפקידים מיוחדים מאז 2016 ואיש המוסד מאז 1982. כהן נולד וגדל בשכונת רחביה בירושלים למשפחה דתית. הוא התחנך בתנועת בני עקיבא, למד בבית הספר דוגמה ובוגר ישיבת אור עציון. לאחר השחרור למד באוניברסיטת בלונדון וב-1982 הצטרף למוסד. כהן התקדם בסולם ההדרגות במוסד, מונה לראש שלוחות המוסד באירופה, ובשנת 1997 השלים בהצטיינות יתרה תואר ראשון במדעי החברה באוניברסיטת בר אילן במסגרת התוכנית לזרועות הביטחון. ב-2006 מונה לראש אגף צומת, צוות האגף שברשותו זכה בפרס ביטחון ישראל. ב-2011 מונה לסגן ראש המוסד, וב-2013 מונה לתפקיד ראש המל"ל. ב-2016 נכנס לתפקידו כראש המוסד. בתקופת כהונתו הצעיד כהן את הארגון קדימה. מבצעים בולטים של המוסד בתקופתו בשנים האחרונות היו השגת מסמכי הארכיון של תוכנית הגרעין האיראנית, עליו פיקח באופן אישי. חשיפת מסמכים אלו היו בין הגורמים העיקריים לפרישת ארצות הברית מהסכם הגרעין עם איראן. בתחילת מגפת הקורונה המוסד בראשותו סייע ברכש ציוד רפואי, ובשנת 2020 השתתף במגעים שהובילו לחתימת הסכמי אברהם בין מדינת ישראל לבין איחוד האמירויות, בחרין וסודן. כהן גר במודיעין, נשוי לאיה, ולזוג ארבעה ילדים. אני מזמינה את יוסי כהן והמאתרים לעלות על הבמה. תואר דוקטור לפילוסופיה לשם כבוד מוענק בזאת ליוסף יוסי מאיר כהן בהוקרה ובהערכה על פעילותו המסורה למען ביטחונם ולשלומם של אזרחי ישראל, על עשורים של מחויבות, חדשנות ומצוינות בשירותה של המדינה ועל כל המוזכר לעיל ובמגילת ההסמכה. אני מזמינה את מאיר שמיר ודודי וייסמן לאתר את הדוקטור לשם כבוד מר יוסי כהן. אני גאה להכריז בזאת על יוסי כהן, דוקטור לשם כבוד מאוניברסיטת בר אילן. כבוד הנשיא, אתה מוזמן להעניק את התעודה לדוקטור יוסי כהן. תודה רבה, אתם מוזמנים לשוב למקומותיכם. וכעת נצפה יחד בסרט קצר שבו ארבעת המאותרים עונים בהפתעה על שאלות שהוכנו עבורם מראש, מבלי שהם ראו אותן קודם לכן. שלום אדוני. Hello. Hi, I'm ready.
גם אתה מצולם. נתחיל? So what do you do differently? I am a woman, and most of the people in the world in which I have worked for the last few decades have been men. בשנת 2020 פגשנו את הקורונה. ועשינו שונה כי יצאנו מהמסגרת הפיקודית הרגילה של הארגון, וניהלנו בעצם חמל הקורונה. הצלחנו להראות שבאמת מדע שלם, מדע של mRNA, אנחנו מסוגלים לתרגם למגוון נרחב של אפליקציות קליניות, והיינו מאוד מוכנים להביא חיסון נגד קוביד שמבוסס על הטכנולוגיות. בשנת 2020 בלטה דווקא העשייה שלנו גם במלחמה וגם בשלום. להגיע להסכמי שלום עם בחריין, איחוד האמירויות, סודן ומרוקו, זה עניין מבחינתי מאוד מאוד שונה ולא פחות מרגש. כרטיס הבא. What moment changed me forever? When I got accepted to go to Oxford University, I came from the country, not much interaction with people, and Oxford was a complete mix of everybody from all walks of life, from all countries in the world. הולדת הבן, יש לנו בן עם שיתוף מוחין, הוא היה הנכה הראשון שהתנדב לצה"ל. הוא פרץ את הדרך. הורות נותנת תחושה של אחריות, סקרנות לעתיד וסיפוק. יכול להיות שגם הולדתו של יונתן שינתה אצלי ברמה האישית את ההבנה שאתה יכול להיות בן אדם מושלם גם לכאורה אינך. אנחנו מפעילים קמפיינים יזומים של גיוס אנשים עם מוגבלויות. הארגון הפך מאוד מאוד שוויוני. למדתי פעם ששופטים יכולים להיות רק מי שיש להם ילדים. The most emotional probably was when I was introduced into the House of Lords as the first woman judge in what was then the top court in the United Kingdom, dressed up in a red and ermine robe, led into the House of Lords chamber by somebody called Garter, King of Arms, magnificently dressed in a medieval tabard. That was an emotional moment, and a very enjoyable one too. איך הגבת כשגילית שאתה מקבל דוקטור לשם כבוד מבר אילן? אני חייב לומר במבוכה מסוימת. אני חשבתי שאני אגיע לדוקטורט ביזע אמיתי. כל מי שחורט על דגלו האישי, תרגום מדע לרפואה, וחשוב לו ציונות וחשוב לו קירוב לבבות, איזה גאווה יותר גדולה יכולה להיות לו מאשר לקבל את התואר דוקטור לשם כבוד מאוניברסיטת בר אילן. איזה חיבור יש למה שאתה עושה עם אוניברסיטת בר אילן? הדבר הראשון, אני בוגר תואר בבר אילן. היה לי העונג להיות מצטיין דיקן כשסיימתי את התואר. חיבור נוסף, בעקבות הסכמי אברהם, אותם הסכמי שלום עם איחוד האמירויות, כאמור ובחריין, אוניברסיטת בר אילן בעצם חתמה על הסכמי שיתופי פעולה עם לפחות שני מוסדות מאוד מרכזיים במפרץ הפרסי. אוניברסיטת בר אילן זה מקום שבו מחברים מצוינות מדעית עם ערכים שקרובים לליבי. I've been active in the battery area for many decades. Doran Auerbach is a leader in the field. He's recognized internationally, and the work at your university is very impressive. It's now world leading. טוב, תגיד לי מה כתוב כאן, מי כתב את זה? איך תמשיך לקדם ערכים טובים? The challenges facing scientists these days are to get the population and politicians who believe in science, to listen to science, and to believe in facts. Facts do matter. There has to be understanding and there has to be respect. Some way in which minds can meet. הבסיס הלאומי שלנו מאוד חזק ואיתן. אני חושב שיש שני דברים שאנחנו חייבים לטפל בהם, העזרה למי שצריך עזרה. האתגר השני, לחבר ולאחד יותר ויותר קבוצות בעם. If we had more of that, the world would be a very much better place. What haven't you accomplished yet? מה שלא הספקתי לעשות זה לנוח. ב-1 ביוני בעצם אני פורש שירות המדינה באופן פורמלי. אני חושב שאני ארצה לעסוק בהנהגה אזרחית, בעיקר במיקוד בחינוך או בעזרה לנוער במצוקה. What I would like to do, now that I am retired, is spend more time helping my garden to grow.
because there is nothing more exciting than watching the development of plants, flowers, shrubs, trees over the seasons. It is magic. לקום וללכת? תודה לכם. אני הולך. וכעת לארבעה מאותרים נוספים. אוניברסיטת בר אילן גאה להעניק את התואר דוקטור לשם כבוד לארגון רבני צוהר. הרב דוד סתיו ממקימי צוהר ומי שעומד בראשו יקבל את התואר בשם הארגון. בשנת 1995 הוקם ארגון רבני צוהר על ידי קבוצה של רבנים מהציונות הדתית שביקשו להיות שותפים בעיצוב זהותה היהודית של מדינת ישראל באמצעות הידברות וחיפוש אחר המאחד והמשותף בינינו. בארגון פועלים יותר מ-1,000 רבנים ואנשי חינוך בהתנדבות שפעילותם החשובה מוקדשת להנגשת מוסדות הדת בישראל לציבור הרחב. הרב דוד סתיו, העומד בראש הארגון ונמנה עם מקימיו, נולד והתחנך בירושלים לאור הפסוק ומצא חן ושכל טוב בעיני אלוקים ואדם. הוא למד בישיבת נתיב מאיר ובישיבה הגבוהה מרכז הרב, שירת בחיל השריון ומילא לאורך חייו תפקידי הנהגה ורבנות רבים, ומשנת 2000 מכהן כרב היישוב שוהם. יחד עם חבריו להנהגה, הקים את ארגון רבני צוהר במטרה לגשר בין דתיים לחילוניים ובמטרה להבטיח את המשך שרשרת הדורות היהודית. אני שמחה להזמין לבמה את הרב דוד סתיו ואת המאתרים. תואר דוקטור לשם כבוד מוענק בזאת לרב דוד סתיו בשם ארגון רבני צוהר בהוקרה על מאמצי הארגון האדירים להנגשת פעילות דתית לציבוריות הישראלית, על תרומת הארגון ליצירת שיח פתוח ומכיל ועל העבודה בסוגיות נישואין, גיור וחשרות תוך כדי הקפדה על אחדות העם. המאתרים דוקטור גיל דויץ', דוקטור אהוד שפירה ועורך הדין מנחם מני נאמן מתבקשים לאתר את הדוקטור לשם כבוד הרב דוד סתיו. אני גאה להכריז בזאת על הארגון רבני צוהר דוקטור לשם כבוד מאוניברסיטת בר אילן. כבוד הנשיא, אתה מוזמן להעניק את התעודה לרב דוד סתיו. תודה רבה לכולכם, אתם מוזמנים לשוב למקומותיכם. כבוד הרב סתיו, אתה מוזמן לשאת דברי תודה מהפודיום. בשם אלפי המתנדבים והמתנדבות של ארגון רבני צוהר, שאני מרגיש שאני משמש להם לפה. אנחנו בסופו של חודש מאי בו נערכו למעלה מ-700 חתונות. על ידי רבני צוהר, אלפי עולים חדשים שזוכים להכרה ביהדותם בעקבות הפעילות הענפה, אלפי בני נוער שזוכים להכנות לבר המצווה, אלפי משפחות שקמות בישראל, ובעיקר אלפים רבים של משפחות שזוכים להקים בית ולהתחבר אל השורשים שלהם, ומעל הכל הרצון לחבר את החברה הישראלית כולה לשורשיה, ומתוך כך לעתיד טוב יותר, מאוחד יותר, ציוני יותר של מדינת ישראל. תודה רבה בשם כולם, ובעזרת השם נעשה כולנו ביחד ונצליח. תודה רבה לרב סתיו ולארגון רבני צוהר. אוניברסיטת בר אילן גאה להעניק את התואר דוקטור לשם כבוד למר ארתור כהן.
Born in 1927 in Basel, Switzerland, Arthur Cohen added dignity and honor to his family's already accomplished pedigrees. The son of a Zionist leader and a poet, Cohen started his career as a journalist covering the Middle East for Swiss radio. From there, he became a scriptwriter and later an award-winning film producer. Cohen has 6 Oscars to his name, 3 in category of Best Foreign Language Film and 3 in the category of Best Documentary. Best known for his film The Garden of the Finzi Contini, his name is engraved on Hollywood's Walk of Fame. The list of all his accolades and honors is too long to read. Therefore, Arthur Cohen is bestowed with this Doctor Honoris Causa in recognition of his decades of achievements in film, his skill to turn his viewers into dreamers, and his desire for a divinely inspired just society. Together we will watch his Doctor Honoris Causa ceremony as filmed in Basel a week ago. Arthur Cohen was conferred by Nurit Cohen and Naomi Cohen Shapiro. Bar-Ilan University bestows this honorary doctorate in recognition of your decades of achievements in film production, your identification with the Jewish people, your ability to create dreamers among your viewers, and your desire for a divinely inspired, just society. In light of these accomplishments, we, the undersigned, are pleased to confer upon you the degree of Honorary Doctor of Philosophy. Thank you, Bar-Ilan University, for this great honor, which I greatly appreciate. I am honored to declare Arthur Cohen Doctor Honoris Causa from Bar-Ilan University, Israel. אוניברסיטת בר אילן גאה להעניק את התואר דוקטור לשם כבוד למר חיים טייב. חיים טייב, איש עסקים, יזם ופילנטרופ, נולד בירושלים, גדל במושב אולש בעמק חפר והתחנך על ערכי הציונות ועבודת הארץ. הוא עסק בחקלאות עם משפחתו ושם רכש את הכלים שסייעו לו להגשים את חזונו. קבוצת מיטרלי שבראשה הוא עומד בנתה ובונה כ-40,000 יחידות דיור ופועלת כיום באנגולה, בסנגל, בחוף השנהב ובמוזמביק. טייב הוא גם נשיא עמותת הצליבו של ילד, עמותה שזכתה להוקרה מיוחדת מהאום ואף מהאפיפיור. כמי ששם את פריחתה וסגסוגה של מדינת ישראל כנר לרגליו, הקים טייב בשיתוף אוניברסיטת בר אילן את הקונגרס הישראלי, מתוך מטרה לייצר הבנה מעמיקה בין הקבוצות השונות בחברה הישראלית. כבר שנים שטייב מושיט יד לאלו הזקוקים לעזרה באמצעות השקעות אימפקט, השקת פרויקטים לדיור בר השגה, פיתוח תשתיות, הקמת בתי ספר ופנימיות לנוער במצוקה. טייב הקים לשם כך את קרן מנומדין על מנת לתמוך בארגונים, ביחידים וברעיונות המקדמים פיתוח בינלאומי מקיף לאורם של יעדי הפיתוח הבינלאומי שקבע האום. אני שמחה להזמין לבמה את מר חיים טייב ואת המאתרים. תואר דוקטור לשם כבוד מוענק בזאת למר חיים טייב על פעילותו הפילנטרופית למען אוכלוסיות מוחלשות באפריקה ובישראל, על מיזמיו להשיב ביטחון בריאותי וכלכלי באנגולה ועל יסודו פורץ הדרך של הקונגרס הישראלי. המאתרים, אפרים קריאל וריקי היימן, מתבקשים לאתר את הדוקטור לשם כבוד מר חיים טייב. אני גאה להכריז בזאת על מר חיים טייב, דוקטור לשם כבוד מאוניברסיטת בר אילן. כבוד הנשיא, אתה מוזמן להעניק את התעודה למר חיים טייב. (מחיאות)
תודה רבה לכולכם, אתם מוזמנים לשוב למקומותיכם. מר חיים טייב, אתה מוזמן לעשות דברי ברכה. טוב, אני מראש מבקש סליחה על זה שאני מתרגש. ערב טוב לכולם ולכולן. כשהתחלתי את המסע שלי, היה לי חלום להפוך את הבלתי אפשרי לאפשרי. ידעתי שאני רוצה לפרוץ חומות ולהוכיח שאפשר לחולל שינוי גם במקומות הקשים והמורכבים ביותר. במשך 4 עשורים הקשמתי את החזון באפריקה והפכנו את הלא יאומן ליאומן. בעשור האחרון הבנתי שגם במולדתי ישראל יש חומות לפרוץ. בעיקר הטרידו אותי המתחים ההולכים וגוברים בין הקבוצות השונות בחברה הישראלית. כך, לפני מספר שנים יזמתי את הקמתו של הקונגרס הישראלי, ספינת הדגל, שנועדה להזכיר לכולנו כאן בישראל שלמעשה אנחנו יותר מסכימים מלא מסכימים. זכיתי בשותפים מחויבים באוניברסיטת בר אילן, שבראשם פרופסור שחר ליפשיץ וידידי חבר הוועד המנהל של האוניברסיטה אפרים קריאל, שזכיתי שיתר אותי הערב. זו הזדמנות עבורי להודות לצוות באמת יוצא מן הכלל של אוניברסיטת בר אילן בראשות הנשיא פרופסור אריה צבן, על השותפות לדרך בקונגרס הישראלי ובמרכז מנומדי למשפט יהודי ודמוקרטי. תודה לצוות הקונגרס ולצוות מרכז מנומדין על ההובלה, על החיבורים שנעשו, ומעל הכל על האכפתיות והדאגה העמוקה שאנחנו חולקים לעתידה של מדינת ישראל. תודה לחברי הוועדה להענקת תארים על הכבוד הרב שאתם חולקים לחבריי ולי. זה ללא ספק רגע מרגעי השיא של חיי. תודה לאשתי איריס ולילדיי שמעניקים משמעותית אמיתית לכל דבר שאני מוביל ומקדם. תודה לאחותי הבכורה ריקי שיתרה אותי הערב. את מסמלת עבורי את החיבור לשורשים העמוקים של משפחתי שנטועים במושב באדמתה של ארץ ישראל. רק חבל לי שהוריי, ז'נט ואליהו טייב ז"ל, לא זוכים לחלוק איתי רגע מרגש זה. כל מי שאני וכל הישגיי הם בזכותם ושלהם. ערב טוב. תודה רבה למר חיים טייב. אוניברסיטת בר אילן גאה להעניק את התואר דוקטור לשם כבוד למר עידן רייכל. עידן רייכל מוזיקאי, פזמונאי, מלחין, זמר, יוצר, מעבד ומפיק מוזיקלי ישראלי, מוכר בעיקר כמפיק הפרויקט של עידן רייכל, שחמשת אלבומיו הראשונים מכרו מעל 500,000 עתקים. רייכל נחשב לאחד האומנים הבולטים והמצליחים בישראל ולאחד האומנים הישראלים המוכרים בעולם. רייכל, יליד כפר סבא, החל את דרכו המוזיקלית בתחילת העשור הראשון של המאה ה-21 כקלידן של אומנים שונים. בשאיפה להתפתח כמפיק מוזיקלי, החליט ליצור תיק עבודות המעיד על יכולותיו. לשם כך הקליט בבית הוריו זמרים שונים והציג את השירים בפני חברת התקליטים הליקון, שהתלהבה מן התוצאה והחליטה להפיץ את תיק העבודות כאלבום מוזיקה. בדצמבר 2002 יצא האלבום המלא בשם הפרויקט של עידן רייכל, שנחל הצלחה גדולה וזכה למעמד פלטינה מרובעת. והשאר כבר היסטוריה. רצופת הצלחות ותארים רבים, בין היתר מקום שלישי במצעד אלבומי העולם של הבילבורד, 5 פרסי אקום ופרס משרד החינוך והתרבות למלחין השנה. בשנת 2020 אף נבחר להדליק משואה בטקס הדלקת המשואות בהר הרצל. רייכל משלב ביצירותיו רובדי תרבות שונים המייצגים חלקים שונים בחברה הישראלית. שיריו של רייכל הפכו לנכסי צאן ברזל, כאשר כל אחד ואחת יכולים למצוא את עצמם בתוך מילות שיריו ולחניהם. יצירותיו של רייכל לא פונות רק לאוזן הישראלית, אלא פרצו את גבולות המדינה, ורייכל זכה להכרה חובקת עולם. הוא נשוי לדמריס דויבל ולהם 2 בנות ושני בנים.
תואר דוקטור לשם כבוד מוענק בזאת לעידן רייכל על תרומתו הייחודית לעולם המוזיקה, על בחירותיו להשמיע קולות שונים ועל יכולתו לשזור את כל גוני הצלילים לכדי הרמוניה ישראלית מקרבת לבבות. מר עידן רייכל והמאתרים, אתם מוזמנים לגשת אל מרכז הבמה. המאתרים גיל וייל, גלעד אלטשולר ומוטי זוננפלד מתבקשים לאתר את הדוקטור לשם כבוד עידן רייכל. אני גאה להכריז בזאת על מר עידן רייכל, דוקטור לשם כבוד מאוניברסיטת בר אילן. כבוד הנשיא, אתה מוזמן להעניק את התעודה למר עידן רייכל. תודה רבה לכולכם, אתם מוזמנים לשוב למקומותיכם. דוקטור עידן רייכל, אתה מוזמן לשאת דברים. שלום לכם. זאת חבורה של אנשים מאוד רציניים כאן. זה מרגש מאוד. לא יכול להגיד שזה חלום שמתגשם, כי מעולם לא חלמתי להיות במעמד שכזה. אוניברסיטת בר אילן חורטת על דגלה חדשנות, מצוינות והתמדה. גם ביצירה שלנו החדשנות היא אתגר מאוד גדול. איך להמציא את עצמך, איך לכתוב בכלל. המצוינות לצאת כל בוקר ולנסות לכוון הכי גבוה שאנחנו יכולים. וההתמדה, השגרה הזאת שלפעמים היא קשה מאוד. הרבה פעמים אתה מחכה לניצוץ הזה שיגיע והוא לא מגיע. והרבה פעמים השגרה הזאת פוגשת אותך ומעיפה אותך במקום למעלה, למטה. והאתגר הגדול הוא להמשיך בכל זאת, כל בוקר, לקום, לצאת אל החיים ולנסות ולנסות. אבל ברגעים האלה, שאתה ממש למטה, אתה פוגש פתאום את כל האנשים האלה שלצדך. והם חוטפים אותך לפעמים בכל הכוח. באחד השיחות שלי עם יוסי בנאי, באלבום האחרון שלו, הוא אומר לי, רייכל, יום אחד כדאי שתמצא אישה שתהיה לצדך. תמצא אישה שתהיה לצדך, כי אם היא כל הזמן מולך, זה מסתיר. אז תמצא מישהי שתלך לצדך. אז דווקא ביום הזה אני רוצה להגיד תודה לדמריס, שהולכת איתי וחוטפת אותי לפעמים בכל הכוח. אז תודה על הסבלנות הגדולה. תודה לכם. תודה רבה למר עידן רייכל. נצפה כעת בסרט שמציג את ארבעת המאותרים יחד, משיבים על שאלות ששאלנו אותם בהפתעה. שלום. שלום. הכל מצוין. מרגש כל הסיפור. אני מוציא את הכרטיסייה הראשונה. מה עושה אותך מיוחד? אני לא מיוחד. זו שאלה שאתם צריכים לשאול אנשים אחרים. Maybe what is special are my films. צוהר זה ארגון שיש בו מאות ואלפי מתנדבים, עושים דברים נפלאים כדי להנגיש את היהדות בכלל לחברה הישראלית כולה. קשה לי להגיד שאני מוזיקאי, אני מתעסק עם מוזיקה, השלמתי עם העובדה שאני לא הכי טוב במשהו אחד, שאני לא מצטיין, וללהק איתי אנשים שיחזקו את כל מה שאני לא טוב. להרים את השאלה הבאה. איזה רגע בחייך ריגש אותך? הולדת הבן שלי, דין, אז הבנתי את המשמעות של הצורך להשקיע השקעה משמעותית לשינוי החברה בישראל. בצוהר יש מיזם
של ברור יהדות שמסייע לעולי ברית המועצות להוכיח את יהדותם שיוכלו להתחתן בישראל. פגשתי בחורה שמספרת כיצד היא התחילה לרקוד כשנודע לה שסבתא שלה נרצחה באושוויץ. ופתאום היא תופסת את עצמה ואומרת, על מה אני רוקדת? והרגע ההזוי הזה שבו הבחורה מתארת בדמעות כיצד נודע לה שהיא יהודיה, הוכיחו לה שהיא יהודיה, דרך האמצעי הזה, זה היה אחד הרגעים המאוד מרגשים בעבודה שלי בעצם. ניגשה אליי מישהי עם נכות מוטורית מאוד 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 קשה. היא באה אליי בסוף ההופעה ואומרת לי, אתה יודע, אני בלב, אני שרה ורוקדת בדיוק כמוכם, אבל אין לי גוף לזה. יפה. מה זה תואר כבוד עבורך? מאוד התרגשתי. I know of the Bar-Ilan University to be among the best universities in the Middle East and certainly of Israel. אתה מבין שיש משמעות למה שאתה עושה? יש סימון של אנשים שאומרים, אנחנו מבסוטים ממך, תמשיך ככה. ושהמים שאיתם אתה מנסה לחלחל בסלע, כנראה מחלחלים קצת. מה אתה מנסה לעשות כדי להפוך את העולם ליותר טוב? שאלה טובה. הדבר החשוב ביותר הוא בעצם החיבורים המוזיקליים, כמו שקיימים כאן, בתוכניות המוזיקה של בר אילן. לשמוע בצהרי היום, ננו ננו, תחנות הרדיו, זו תשובה יפה לגזענות. הקונגרס הישראלי הראשון ליהדות ודמוקרטיה זה למעשה עמותה, ארגון שמנסה להביא את הציבור בישראל לשיח בריא, שיח מעצים, כדי לנסות לגשר על הפערים הכל כך גדולים שנמצאים בחברה הישראלית. ואנחנו שותפים של בר אילן כבר השנה השלישית ברציפות. אוניברסיטת בר אילן מצד אחד היא לא רוצה לכפות, ומצד שני היא רוצה להנגיש את ערכי הנצח ואת ערכי היסוד של העם היהודי לכל תלמיד וכל סטודנט וסטודנטית שבאים בשעריה. נדמה לי שבמקום הזה צוהר ובר אילן הם פשוט שני צדדים של אותו עניין. שנינו מבקשים לחשוף את העולם היהודי אל אוצרות הרוח של עם ישראל. All my films are supposed to be ideal in roots and in wings. The roots with the upbringing and wings, something outstanding by flying away in order to get something which is original and new and special. And if he has roots and wings, he has a full life. מה היית עוד רוצה ליצור? אני רוצה להגיע למצב שבו במדינת ישראל הגיור יהיה ידידותי, ואני רוצה להגיע למצב של פתרון של בעיית ההגינות בישראל. בתחום העסקי אני רוצה לפנות את מקומי אחרי 30 שנה של עשייה ולהתפנות יותר לעשייה ציבורית. בשנות ה-20 שלי חייתי על מזוודה, הייתי חצי מהשנה בחול ולא היה חסר כלום, לא הייתי מחובר לשום דבר. הייתי רוצה ליצור חיים שהם לא תלויים כמעט בשום חומר, שאתה יכול לקחת את הילדים, להגיד בוא נזוז לאיזה חצי שנה לקרוון, אבל ליצור חיים כאלה ערכיים עם המשפחה שלא תלויים כמעט בדבר. שאלה אחרונה. איך תשפיע על המחר? אחד הרעיונות של רפול, שואל אותו המראיין, איך היית מסכם את כל הקריירה שלך? ורפול עונה לו בלי למצמץ, אומר, אני הייתי משרת ציבור. אנחנו צריכים לייצר מצב שיש ערך למה שאנחנו עושים. שיהיה לזה המשך גם בדורות הבאים. מביא אותנו לעם מאוחד ואוהב. בכל רגע נתון בחיים, נבין שאנחנו משרתים מישהו אחר, נעשה את המחר את אותו. זהו. תודה לכם. תודה רבה. וכעת אני רוצה להזמין פעם נוספת את כל ארבעת המאותרים שנמצאים עמנו, יחד עם אלו הנמצאים איתנו בזום, לתמונה משותפת.
דוקטור יוסי כהן, ראש המוסד היוצא, ודוקטור לשם כבוד טרי של אוניברסיטת בר אילן, עיסה כעת דברים בשם מקבלי התארים. נשיא אוניברסיטת בר אילן, הפרופסור אריה צבן, הרקטור אמנון אלבק, יושב ראש עבר הנאמנים מר מיכאל יסלזון נמצא בחול, יושב ראש ועדת הקבע רואה חשבון שלמה זוהר, הוריי יקרים, אני מתרגש אחד איתכם, אריה ומינה כהן, איה אשתי האהובה שבלעדיה הכל זה לא היה קורה, חבריי יקרים המקבלים הערב את תואר הדוקטור לשם כבוד, מכובדיי כולם. בדיוק לפני 24 שנים קיבלתי מאוניברסיטה זו תואר ראשון במדעי החברה. למדתי אז תוך כדי עבודה בארגון בכיתה של אנשי ונשות המבצעים מכל זרועות הביטחון. שיטות מחקר וסטטיסטיקה שיננתי במטוסים, ברכבות, ברחבי הגלובוס. אני מספר זאת כדי לומר שאני מגיע לטקס המכובד הזה והמרגש הזה עם לא מעט נוסטלגיה והרבה כבוד לאוניברסיטה ברכשתי השכלה ודעת בצעירותי. בדברי ברכה ותודה אלי אני מייצג את כל עמיתיי היקרים המקבלים הערב תואר דוקטור לשם כבוד. הרכב מקבלי התואר מסמל את הגיוון הנפלא המאפיין את החברה הישראלית, מחוזקת על ידידיה בחו"ל. עוצמתה של ישראל המדינית, הביטחונית, הכלכלית והרוחנית תלויה בגיוון העשיר, בהצטיינות בכל מגזרי הפעילות ובקשרים מפרים וחיוניים עם העם היהודי בתפוצות ועם אומות העולם. כשנודע לי מי הם מקבלי התואר הערב, התרגשתי בהיותי חלק מחברה מכובדת מאוד של אנשים. הברונית הייל מריצ'מונד, שהייתה נשיאת בית המשפט העליון בבריטניה ואשר פעלה, כפי שנאמר, כל חייה למען המשפט ולקידום זכויות נשים ומיעוטים. פרופסור סטנלי ויטינגהם, זוכה פרס נובל לכימיה שהיה לו תפקיד מרכזי, כפי שהוזכר, בפיתוח סוללות הליתיום המספקות אנרגיה לאינסוף מוצרים, החל בטלפונים סלולריים וכלה בכלי רכב חשמליים. ארתור כהן, מפיק הסרטים הנודע, מי לא מכיר את סרטו, הוזכר כאן, הגן של פינצי קונטיני, שישה משרדיו כאמור זכו באוסקר, וכל חייו מאופיינים בשאיפה לחברה שיש בה השראה וצדק. דוקטור טל זקס, בוגר בית הספר הריאלי בחיפה והפקולטה לרפואה בבאר שבע, וכיום המנהל הרפואי של חברת מודרנה, שהשיא תרומה עצומה לבריאות העולמית כשהוביל את פיתוח אחד החיסונים היעילים ביותר נגד הקורונה. ארגון רבני צוהר בראשות הרב דוד סתיו, הפועל ליצירת שיח פתוח בין דתיים לחילוניים ומקדם באומץ ראייה אחרת חדשנית בסוגיות כגון נישואין, גיור וכשרות. חיים טייב, איש עסקים ופילנטרופ, הפועל למען אוכלוסיות מוחלשות באפריקה, זירת פעולתו היזמית, ובישראל מולדתו. ועידן רייכל, מהאהובים בזמרי ישראל, הבוחר להשמיע קולות שונים ומגוונים שהפכו בזכותו לחלק ממנגינת חיינו. אני מודה לאוניברסיטה ולעומד בראשה, הפרופסור אריה צבן, על הכבוד הרב שנפל בחלקי, אבל רוצה לומר שאומנם שמי רשום ברשימת מקבלי התואר דוקטור לשם כבוד כאן הערב, אבל לצידו היו צריכים להיות רשומים שמותיהם של אלפי המשרתות והמשרתים בקהילת הביטחון במודיעין הישראלית. הראויים לו, לתואר הזה, כולם. בשירות הביטחון הכללי ובצה"ל, במשטרת ישראל ובשירות בתי הסוהר, בוועדה אנרגיה אטומית ובשאר גופי הביטחון. וכמובן, פקודיי וראיי במוסד למודיעין ולתפקידים מיוחדים. ישראל בוודאי צריכה לוחמים עזי נפש, אבל גם מדענים ומהנדסים בעלי שיעור קומה והיסטוריונים ופילוסופים וחוקי מקרא ותלמוד, רופאים ואחיות ופילוסופים ועוד רבים וטובים מכל תחומי הידע והמחקר. כל התחומים חשובים, לא רק כדי שיהיו לנו חיים במדינת ישראל, אלא כדי שיהיו אלה חיים עמוקים, עשירים ובעלי משמעות. האקדמיה היא נדבך קריטי במרקם החיים הלאומי, והסינרגיה הקיימת בינה לבין מערכות החיים האחרות בישראל בונה איכות ועוצמה.
אוניברסיטת בר אילן היא מהטובות באוניברסיטאות בישראל ובעולם. לומדים בה כיום כ-20,000 סטודנטים המייצגים את כל גווני החברה הישראלית, יהודים וערבים, דתיים וחילוניים, ולצידם מאות תלמידים בחו"ל, רובם מקהילות יהודיות בכל רחבי העולם. סטודנטים אלה הביאו את אוניברסיטת בר אילן למקום הראשון בישראל בכל הקשור לשביעות רצון של הסטודנטים. הם מרוצים בגלל המצוינות האקדמית, בגלל תשומת הלב של המרצים, בזכות הקשת הרחבה של המקצועות ממדעים והנדסה, עובר בסייבר וקריפטוגרפיה וכלה ברפואה, תלמוד ומחשבת ישראל. ז'אב ז'בוטינסקי כתב ב-1923 בקיר הברזל כי האני מאמין שלו כולו שלום, אך תהה, האם אפשר להגיע להגשמת המחשבות של שלום בדרכי שלום? כי כך הוא כתב, הרי דבר זה תלוי לא ביחס אל שכנינו, אלא אך ורק ביחסים של אלה אל הציונות. וכך גם אנחנו חושבים על שלום ומבינים כי לא תמיד משימה זו קלה, ולכן בשנים האחרונות גוברת חשיבותה של הלחימה החשאית. בנוסף להיערכות המתמדת בהובלתו של צה"ל, חס וחלילה למלחמה. המוסד מתנחה בניהול מערכות מתמשכות. זו עובדה, זו העבודה שלנו. אנו נמצאים במצב תמידי של לחימה כנגד אויבינו ולמען השלום. אני מבקש בקצרה להתייחס לשתי זירות לחימה שלנו. במלחמתנו כנגד ארגוני טרור כמו חיזבאללה וחמאס, שרק לאחרונה הרים שוב את ראשו, ואל מול איראן על כל פעילותה האלימה באזורנו ושאיפתה לנשק גרעיני. אני חושב שיש להגביר את הפעילות נגד המשטר האיראני ולהילחם בו ובפעולותיו עד חורמה, עד שיבין שכל יציאה מהקווים תעלה לו בנזק עצום. כדי שישראל תעמוד באתגרי הביטחוניים נדרשים מנהיגות ואומץ ונכונות לפעול. הפעולה הביטחונית של היום חשובה לא פחות מהפעולה המלחמתית של המחר. חשוב לי לומר שהמטרה אינה ביטחון בלבד. הביטחון הוא היסוד שמאפשר לנו לחיות חיים אזרחיים, עשירים ובעלי ערך. ישראל צריכה להיות מדינה פתוחה, רבגונית ותוססת, המאפשרת לכל אזרחיה להתפתח, למצות את הפוטנציאל הטמון בהם, בשוויון הזדמנויות, תוך חתירה לצמצום פערים ובתחושת כבוד וערך עצמי לכולם. ישראל, כמו העולם כולו, מתמודדת כבר יותר משנה עם מגפת הקורונה. כשהתחילה המגפה, זה הוזכר, המוסד היה ממקימי המשל"ט שריכז את המאמץ הלאומי בנושא. זאת בכפוף למשרד הבריאות ובשותפות אדירה עם ארגונים נוספים. היום ניתן לומר בסיפוק וגאווה שישראל יצאה כמעט לגמרי מן המגפה, וזאת בזכות מבצע חיסונים מעורר התפעלות ומערכת בריאות מקצועית ונחושה. ליבי עם הנפטרים ומשפחותיהם ועם החולים המתמודדים עדיין עם המחלה והשלכותיה. ובמעבר חד, ספרא וסייפא, כך נגזר עלינו, שני חלקי המשוואה החיוניים כל כך. נשיא האוניברסיטה, פרופסור אריה צבן, מגלם את הניגודים המשלימים האלה בדמותו שלו, כטייס קרב אחז בחרב, ככימאי נודע פרץ גבולות מדעיים, כשהוא אוחז את הספר המטאפורי בידיו. האקדמיה בישראל צריכה להיות זירה פתוחה וחופשית, בה אפשר לחקור הכל, לומר הכל, להתווכח בלהט ולהעמיד דורות של תלמידות ותלמידים חכמים, עשירים בתבונה ובידע. בכך כוחנו, אך מעבר לכך, לזאת נועדנו. ברוכים תהיו כולכם. תודה רבה. תודה רבה לדוקטור יוסי כהן. חנן בן ארי, יוצר וכותב אהוב, כיבד אותנו הערב בנוכחותו לחלוק כבוד למקבלי התארים. חברים יקרים, זה הזמן לשיר ולשמוח עם חנן בן ארי. ערב טוב.
מאוד מתרגש להיות כאן ליד אנשים מכובדים ומלומדים, גיבורים ומוכשרים. הקשר שלי לבר אילן נגמר בליווי צמוד לאשתי שסיימה תואר ראשון באוניברסיטה. אני זוכר איך לפני קצת יותר מ-10 שנים הייתי מגיע לבניין 407 עם שניצל שהכנתי לה וסלט שחתכתי לה. היא לא עשתה כלום עם התואר הזה, אבל אנחנו גאים להיות קשורים למוסד הזה. הערב הזה אני נרגש להיות כאן לצד אלופי העולם ואלופות עולם, גם אלו שצופים בנו. תעשו שלום מהבית, שנראה שאתם שומעים טוב ורואים טוב. שלום לכם, זה מוקדש לכם. אני אלוף העולם בליפול ולקום כמו גדול, את תראי כמו פחול. אני נשרף אבל בוחר בכל יום להמשיך לחיות. אני אלוף העולם בלרצות, לפחות לנסות. את תראי איך בסוף אחרי ההפסדים אני צרכון הרבה יותר מתוק. אני אלוף העולם. אני אלוף העולם בלהדחיק כל מה שמפחיד אותי, כל מה שמלחיץ אני משתיק. אני אלוף העולם בלאהוב קודם את עצמי, אחר כך בבמה וברחוב. הכי קשה לתת למישהו קרוב. אני אלוף העולם בלא להיות, בלא לפתור לך את הבעיות. אפילו התמונות שבקירות זה לא אני תליתי, אני אחראי רק על המנגינות. אני אלוף העולם בליפול ולקום כמו גדול, את תראי כמו פרול. אני נשרף אבל בוחר בכל יום להמשיך לחיות. אני אלוף העולם בלרצות, לפחות אלוף העולם. אני אלוף העולם בלהצדיק חולישות ותאוות. היצר הוא מכר ותיק, מכיר כל טריק עתיק שהוא מחזיק בתיק. אבל תראי יום אחד היה צדיק, עמוק בפנים כל מה שיש לי לא מספיק. בעליל אני עכבר קטן והחיים חליל, ולבור כאילו מצליח להבדיל בין טוב לרע ולאן כל זה מוביל. את משדרת עסקים כרגיל, אבל תכף ייגמר לנו הבדיל. אני אלוף העולם בליפול ולקום כמו גדול, את תראי כמו פרול. אני נשרף אבל בוחר בכל יום להמשיך להיות. אני אלוף העולם בלרצות, לפחות לנסות. את תראי איך בסוף אחרי ההפסדים אני צרכון הרבה יותר מתוק. אני אלוף העולם. לפצות, להתנצל ולרצות, לחתור להתנקות, לחשוף להתכסות. תגידי איך כותבים שירים עם אלף ציפיות, מיליוני צפיות. אני אלוף העולם ליפול ולקום כמו גדול, את תראי כמו פחול. אני נשרף אבל בוחר בכל יום להמשיך
רק אני אלוף העולם. אני נרגש לראות כאן את עידן רייכל, שאני אוהב מאוד ומעריך ומעריץ מאוד, ואת המשפחה שלו, אני בטוח שגם אתם גאים בו. באמת, אני קצת מתבייש אפילו להיות כאן ולנגן על הבדיחה הזאת, על האורגנית שלי, שאני מנגן איתה מגיל 14. אני זוכר כשהייתי בבית ספר היסודי ושמעתי בדרך, הייתה לנו הסעה כזאת מהבית לבית ספר, ובדרך היה רדיו, ופעם ראשונה בחיים שלי שמעתי את בוי, שזה השיר הראשון שעידן הוציא לרדיו, ואף לי המוח. אמרתי, מה זה? מי זה? מה זה? הפרויקט? מה קורה פה? מי שר? מה זה כל ה... ותראה מה נהיה ממך, איך גדלת, יופי. אז תעשו כפיים לאיש הזה, שהוא השראה גדולה עבורי. אבל השיר הבא מוקדש ליוסי כהן, קוראים לו חולם כמו יוסף, לשיר, שיר חדש, והוא אומר שכל הגיבורים של התנ"ך וכל הגיבורות של התנ"ך הם לא גיבורים מפעם, והכל חוזר, הכל בלופ, רק אנחנו השחקנים מתחלפים, אבל העלילה אותה עלילה. חולם כמו יוסף, כן גם אותי זרקו לבור, גלגל חוזר בתוך תחפושת, וכמו דוד אני עושה מזה מזמור, עושה מזה מזמור. גורש מגן עדן, כל אחד עובר מבול, לכל אחד יש איזה הבל שהוא מקנה בו עד מוות, בכל אחת מגדל של מרד ובלבול. כל אדם הולך לו מבית הבא, יש מלאכים שימלטו אותו. וגם אני חולם כמו יוסף, כן גם אותי זרקו לבור, גלגל חוזר בתוך תחפושת, וכמו דוד אני עושה מזה מזמור, כל אחת מלכה כמו אסתר, מביסה כמו דבורה, כל צבא שרק יבוא, כמו כל אחת גם היא בוכה בסתר, כמו רחל, כמו משה על הר נבו. בצלם
גחל בוער סודות ורמזים כל אחד הוא חומר טוב לסרט תפקיד חדש בתור סיפור עתיק יומי וגם אני חולם כמו יוסף כן גם אותי זרקו לבור של כבוד שיהיה לי מה להשוויץ לאבא ואמא אם אפשר ביציאה לחלק ומזל טוב גם לרב סתיו וליוסי טייב ולנשיא אוניברסיטה בלילות אני לא ישן כבר שבוע רק מתהפך מצד לצד מפחד שיום אחד אני אקום ואת כבר לא תהי אני אצעק בכל העיר יש לי מישהו אהב לאן הלכה אהבה אם תרצי אני אתן לך מנגינה שתנגן לך את הכל אני אתן לך את הכל אני נשבע לך עם יד על הלב הפעם זה על באמת מן הקצה אל הקצה אני חדש אני רוצה רוצה ממש אם תרצי אני אתן לך מנגינה שתנגן לך את הכל אני אתן לך את הכל מזל טוב. BA של כבוד זה רעיון לא פחות ממבריק. לא פחות ממבריק. עלית פה על משהו. הנה, יש מסקנות לשנה הבאה. תודה רבה לחנן בן ארי. ותודה רבה לכל הדוקטורים החדשים, לבני משפחותיכם, למלווים, למאתרים. אוניברסיטת בר אילן גאה להעניק לכם הערב תורי דוקטור לשם כבוד. אתם סמל לעשייה ערכית וברוכה למען עם ישראל והעולם כולו. קהל נכבד וחברי חבר הנאמנים, תודה רבה שהייתם עמנו. אנחנו מאוד מקווים לשוב ולהיפגש בשנה הבאה כמו שבני אדם נפגשים פנים אל פנים. אולי אפילו בקמפוס היפה והמתחדש של האוניברסיטה. עד אז, לילה טוב לכולכם.